גרפיק, פילם. רגע. אני מעלה את זה ליוטיוב בזמן שלנו. בוא תראה. בוא תראה, כן. תראה איזה גדול. לא, אבל שזה ככה... לא, אבל הם לא הראשונים. מה הם לא הראשונים? יש קבוצות שעושים את זה. באמת? בוא ננסה פה. אז ראיתי את זה ואתה רואה את זה מכל פשוט... כן, יאללה, בוא ננסה, אבל אמרתי שאני אפסיק. אני כל פעם שוכחת להזיק, אני יודעת שיש פה הרבה פלאפונים.